השם לפרשת ויחי, והנושא של הפרשה, כשיש תקווה, אז הישועה מגיעה. שבט דן, זה היה השבט הכי קטן. היה לו בן אחד, חושים בן דן. במה יתברך שבט דן? דן ידין עמו. מה הוא יעשה? הוא ינקום נקמת עם ישראל מהפלישתים, וכל שבטי ישראל יהיו איתו. איך הוא ינקום מהם? על ידי שמשון. ממשיך יעקב ואומר, ידע נחש על הדרך, יקבה סוס, ויפול רוחבו אחור. והסיום, לישועתך קיוויתי השם. הוא קיווה לישועת השם, ובסופו של דבר הוא ניצח. מה כל הנבואה הזאת? יעקב אבינו מתנבא על שמשון הגיבור, שהיה בבחינת משיח, שינקרו את העיניים שלו, אבל שמשון התפלל לקדוש ברוך הוא ואמר, זוכרני נא אח הפעם, וחזקני נא. הוא לפת את שני העמודים שעל הגג, והוא הרס את כל המבנה וניצח. ושם כתוב שהרג יותר אנשים במותו מאשר בחייו. אומר רבנו נתן, שאפילו השונאים מתגברים עליך, עד שהוא תחת עקב ורגליים שדורסים אותו ברגליים. אם מדקים אותך בייסורים ורומסים אותך, עדיין אסור לך להתייאש מהרחמים. וזה בבחינת עקבתה משיכה, שישראל נתונים תחת העקבות של אותם שונאים. זה בדיוק הנבואה לימות המשיח, שהאויבים ירמסו את עם ישראל תחת הרגליים שלהם, אבל ברוך השם זה העקבתה די משיכה. ומה יקרה בימות המשיח ומה הפתרון? אז אומר רבי נתן, ואני קורא את הלשון שלו, בימות המשיח, כשיתגבר עשיו בסוף הגלות בעקבות המשיחה, וירצה לדרוס בעקבו על ראש ישראל בבחינת הגדיל עליי העקב, מה זה אומר? כשהאויב אוחז אותך בעקב כדי להשפיל אותך וכדי לרמוס אותך, יש רק פתרון אחד. מה הפתרון? לצעוק אליו יתברך מכל מקום שהוא. תבכה, תתחנן ותתפלל. איך הכוח של עם ישראל? אין כוחנו אלא בפינו. אנחנו צריכים לתפוס אומנות אבותינו בידינו. ואומר רבי נתן, כיוון שראה אותו יעקב, אמר, לישועתך קיוויתי השם. ואפילו אם תרגיש את החרב על הצוואר שלך, תמשיך לקוות לישועת השם, והישועה תגיע, על ידי שאין מתייאשין עצמן מן הרחמים. אפילו חרב חדה מונחת על צווארו של האדם, על ימנע עצמו מן הרחמים. תמשיך לבקש רחמים, תמשיך לצעוק, תמשיך לקוות, אבל עד איפה? איפה אני צריך לעצור? עד כמה אני צריך? אפילו כשהוא תחת עקבי סוס. אפילו כשאתה למטה למטה, אומר רבי נתן, והתוצאה, יזכה להתגבר ולהפיל אסונים בבחינת הנושך עקב סוס ויפול רוחבו אחור. ככה אומר לנו רבי נתן. אבל איך אנחנו לא נתייאש? מאיפה נשיג את התקווה הזאת? המצב שאתה נמצא בו כרגע, בן אדם נמצא לפעמים במצבים של דין. אבל לכל מידת דין יש מטרה. שידע שהכל מהמשפט שלמעלה שנתלבש בהם כדי להשיבו אליו. לדין יש מטרה. הדין הוא רוצה להחזיר אותך לידיים של הקדוש ברוך הוא. כל האויבים שאתה קורא להם אויבים, הם בעצם שליחים של הקדוש ברוך הוא, שליחים של המקום. למה הם נשלחו אליך? הם נשלחו אליך כדי שעשה חשבון נפש, תתקרב ותחזור לקדוש ברוך הוא. ואם אתה מבין את המסר, אז מה יקרה? ושמר השם אלוקיך לך את הברית ואת החסד. יש ברית אבות. והקדוש ברוך הוא לעולם לא מפר את הברית שלו. יש לך ברית אבות. קדוש ברוך הוא לא עוזב אותך לעולם. כי לא איתו ששם עמו ונחלתו לא יעזוב. כי שומע אל אביונים השם ואת הסיריו לא בזה. מה אתה צריך לעשות? אתה רק צריך להתחנן, לבקש, להתפלל ולזעוק לקדוש ברוך הוא. אתה תראה את רחמי וחסדי השם עליך ואתה תמשיך לקוות. ולכן אסור לעולם להתייאש מן הרחמים. אפילו חרב חדה מונחת על צווארו של האדם, על ימנע עצמו מן הרחמים. קדוש ברוך הוא שומע תפילת כל פה, כל יהודי בכל מצב, ששומע תפילתם בכל קוראם אליו. וזה ממש בבחינת אשריך ישראל, מי חמוך העם נושה בהשם. יש הבטחה, ששומע תפילתם ומושיעם תמיד. כוח הדיבור והתפילה הוא גדול, הוא עצום. וזה הכוח של עם ישראל, אין כוחנו אלא בפינו. הכוח שלנו בתפילה. אומר הישמח ישראל, שיעקב אבינו, הוא ראה את כל הצרות שיהיו לעם ישראל. הוא ראה ששמשון הגיבור, הוא צריך להיות מלך המשיח. אבל הוא מת. אומר יעקב, אפילו שהוא ראה שהוא מת, הוא מתנחם. למה? הוא סבר שהוא מלך המשיח, והוא יגאל ויבדה את בניו בצרותיהם. אף זה מת, לישועתך קיוויתי השם. למרות שאני רואה שזה עתיד והיה צריך להיות מלך המשיח, הוא ימות, ישועתך קיוויתי השם. הוא ממשיך להאמין בקדוש ברוך הוא באמונה שלמה, שהקדוש ברוך הוא מציאות יחידה בעולם, הוא סובב כל הסיבות ודורש טוב ועמו ודובר שלום לכל זרעו, מסתמה, כנראה שלא הגיע זמן גאולתם, והוא מצפה, הוא מקווה, הוא מייחל לישועת השם עד מהרה שישקיף וירחם השם עליהם. זאת אומרת, אנחנו עכשיו לומדים מיעקב אבינו איך מצפים ומקווים לרחמים. יעקב אבינו מלמד את הדרך, איך לצפות לגאולה בלי להתייאש. הוא ראה את כל ההרפתקאות, כל הגלים, כל הצרות שיגיעו לילדים שלו. כל יום כתוב, מיום שנחרב בית המקדש, יום אחד כלילתו מרובה מחברו, כפול, יותר גרוע. והוא מתנחם שהוא ראה את שמשון.
הוא התנחם על הנפש שלו וסבר שהוא מלך המשיח, וקצם לחושך, מלך המשיח יגאל אותם. היה ברור לו, זהו, כאן ייגמר החושך ותתחיל הגאולה. אבל פתאום הוא רואה במחזה שלו שהוא מת. מה הוא אמר? ישועתך קיוויתי השם, והוא לא נסוג אחור. עדיין אני לא מתייאש. יעקב אבינו מחזק את עצמו בחיזוק אמיתי. על ידי זה שהוא אומר, ישועתך קיוויתי. מה זה אומר? הוא אומר, מסתמה, הם לא כדאים. הם לא ראויים עדיין להיגאל בתקופה של שמשון. ולכן הדינים מתגברים עליהם, אבל יגיע הזמן שהם יהיו ראויים לגאולה. הצרות מתגברות, אתה כבר לא יכול לסבול יותר. אומר על זה יעקב אבינו, עת הישועה עוד תגיע. אי אפשר לסבול את כל הסבל. עת צרה היא ליעקב, וממנה יבשע. דווקא מהצרה תגיע הסיבה לישועה. תדע לך, מתוך החושך אתה תראה את האור. ולכן אין שום מקום שאתה תתייאש, או שאתה תאבד תקווה. רק אומר רבי נתן, יקווה ויחזור ויקווה, ויאמץ את נפשו בהשם, כי חסדי השם לא תמנו. הקדוש ברוך הוא לא רוצה לאבד חס ושלום אף אחד מישראל, ולכן מה הוא עושה? הוא מעכב את הישועה, כדי שכולם יהיו ראויים לגאולה. הרצון שלו שיקוים בכולנו, מלכותו ברצון, קיבלו עליהם. ומכאן אפשר ללמוד, כשדווקא, כשמגיעים לתחתית המדרגה, למטה למטה, וממשיכים לכבוד, דווקא משם מגיעה הישועה. בסיום תפילת שחרית, אנחנו כל יום מקבלים חיזוק עצום. אנחנו שם אומרים, ממש בסיום התפילה, קווה אל השם חזק ויאמץ ליבך, וקווה אל השם. לא נהנית עד היום, אל תרפה, תמשיך להתפלל. אומרים את זה דווקא בסוף של התפילה. תדע לך, כל תפילה יש לה כוח. תחזק ותאמץ את ליבך, תתמלא בעוד אומץ לב. תאמין בקדוש ברוך הוא בביטחון שלם, ותמשיך לקוות. ובטוח שהישועה שלך תגיע. מאיפה הביטחון הזה? ישועתך קיוויתי כל היום. זה מידת החסד והרחמים, וזה הדרך שלך לגאולה, גם גשמית וגם רוחנית. אל שדי יברך אותך, וייתן לך רחמים, ייתן לך הרבה רחמים. חסדי השם כי לא תמו, כי לא כלו רחמיו. בשביל להיגאל אתה לא צריך מעשים טובים וזכויות. ואפילו אם אתה באמת לא כל כך ראוי, הישועה שלך תגיע. והיא לא חייבת להסתדר עם ההיגיון והטבע. מה אתה צריך לעשות? רק תקווה, תקווה, תקווה. קווה אל השם חזק ויאמין סיבך, וקווה עוד פעם ועוד פעם. רק אם אתה תקווה, אתה תצליח. רק לסמוך על הקדוש ברוך הוא, והכל מתגשם. אומר רבא בסאלי הקדוש, בכל יום, בכל בוקר, תסתכל לשמיים, תרים את העיניים למרום, ותגיד שלוש פעמים, לעושה נפלאות גדולות לבדו, כי לעולם חסדו. לעושה נפלאות גדולות לבדו, כי לעולם חסדו. לעושה נפלאות גדולות לבדו, כי לעולם חסדו. ככה אומר אבא בסאלי הקדוש ברוך הוא. הכל מת השם יתברך והכל חסדים. האור האלוקי והתקווה כבר ייכנס ללב שלך, ועוד שנייה אתה תתחיל כבר להודות, לשבח ולזמר לקדוש ברוך הוא על הישועה שלו. תמיד אתה תקווה, הקדוש ברוך הוא בעזרת השם ייתן לך את הישועה.